וואי, וואי, וואי. תשמע, גיא, אין מצב שאני לא מצלם את זה, ואין מצב שאתה לא יושב איתי, אוכל איתי עכשיו את זה. אז איפה אוכלים בשר באשדוד? אנחנו כאן מטר מטיילת אשדוד. בואו, אחרי נראה לכם מקום, הצגה. אהלן, מיכאל. אנחנו נמצאים בסלון יווני של השף גיא פרץ. מקום מדהים, מעוצב בצורה בלתי רגילה. יש פה מעל 20 סוגי אוזו, חברים. אנחנו קרניבורים, באנו לאכול, לטעום, לגלות, ותכף נקרא גם לגיא. ימאס. ימאס. מטבח היווני, הסוד שלו, הוא בפשטות, לצד חומרי גלם משובחים מאוד. צבי טיבול, ירקות טריים, בשר טוב, דגה טריה. זה הסוד. תשמע, הדלקת אותי? בוא נלך לך לאיזה משהו. בוא למקרר ההפתעות. יאללה, אני אחריך. טוב, גיא, מה יש לנו פה? אני רואה פה נתחים, הריח פה של האישון. מיטב הבשר הישראלי, כל נתח מגיע מהמקור שלו. פה הוא מקבל את הבמה, הצלעות עלי המקומי, פריימריב של העגלות, הטומאוק, האנטריקוט, הסינטה, הפיקניה. מה אתה בוחר לי? טוב, יש פה, לנו טומאוק. טומאוק יפה, בערך קילו 200, קילו 300, חתיך. ניקח לנו אנטריקוט. צלעות עלי. עכשיו גיא לקח את הבשר למטבח הפנימי. אנחנו רוצים להרגיש את הטעם של הגריל, פחם. אז מה עושים במסעדות? יש תנורים מיוחדים עם פחם אמיתי מתחת, שהוא אחד על אחד כמו גריל פחם שאנחנו נפתח בחוץ בגינה. בשר שלנו יצא פי כמה יותר טעים מאשר צליעה על פלנצ'ה או על מנגל גז. וואי, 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 וואי. מנת האוטסטון? אוטסטון. יש לנו פה בעצם סינטה רוסה במידה רר. וחלוק נחל, שאנחנו נצלה אותו טיפה יותר, תראו מה הולך פה. אומר לכם בכנות, אני אוהב שמתפעלים אותי. נתתי לו באמת צריבה מאוד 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 עדינה. סינטה זה נתח שמתייבש מהר, בואו איתם. איזה כיף, איזה כיף. מה שאני עושה, מקפל אחד לשניים. איזה כיף. כאן יש לי גירוס אסדו. יש לנו פה פידה טורקי, שלקחו אותו לסגנון יווני, ויש לנו פה גירוס, אבל גירוס מאסדו מפורק. יש פה טעמים שונים לגמרי, חייבים לטעום את הדבר הזה. אני אקח מהאמצע, כי אני רוצה להרגיש את הבשר. איזה טעם. נשמע, גיא? אין מצב שאני לא מצלם את זה, ואין מצב שאתה לא יושב איתי, אוכל איתי עכשיו את זה. ממה אתה רוצה להתחיל? אני חושב, נתחיל מהצלעות טלה או מהאנטריקוט. תשמע, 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 עזוב, אנחנו נאכל גם עם הידיים. אנחנו קרניבורים. תענוג. גיא, רק אני אוכל? לא יישאר פה כלום. תעשה איתי, לחיים, קרניבורים. וואי, וואי, תראו איזה ג'וסי. סוכריית צלע טלה. אני לא יודע איפה אני נמצא. או באיסטנבול, או ביוון, או בישראל. הכל פה מתחבר לי ומשהו מדהים, מדהים, מדהים. אז קלעת בדיוק לנקודה. מטבח יווני טורקי, ים תיכוני, סובב את כל אגן הים התיכון. מידת עשייה מדויקת, חייב להגיד. שתי איזה יין. בשר טוב, חייב יין טוב, חייב אווירה טובה. והבנתי שבערב הכל פה משתנה. אתה אורח חשוכה. רומנטית. צלילי בוזוקי ברקע, בר קוקטיילים עשיר, תפריט ינות, פותחים בשולחן מזטי מיווני, עוברים לחגיגות של בשר. שפו, גיא, שאלה חיים. שני חיים. גיא, ברשותך, אני רוצה את הפס. הנה, הזה. שלך. זה פס למקצוענים. יש גם קינוחים? וואי, וואי, וואי. קודם כל, כתייף, קצת טופי. תראו מה הולך פה. מחזיר אותי לאיסטנבול. אבל אין לי מקום. קינוח זה קיבה נפרדת, זה לא קשור. סיגר של חלבה ותמרים. הצגה. ימאס. ימאס. המקום היחיד שבאמת שבר אותי. גיא, תודה רבה לך. בכיף.